פוחדים מצחקים להם ירון על מטוח הישב וצחוק ופשוט הם לא פוחדים זה מה שמביא אותם אז הרגע, אבל אז השוק מה העולם יגיד מה אתם מגושים אתה לא פחד מה העולם ביבי כרגע המחיר לא קבל ביצור, בא לך התקפה רבת היקף, הרשות הפלסטינית. זה הייתה לתחת שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, ירו להם לתוך הישב, וצחוק ופחד שהכל מתמוטט. פשוט הם לא פוחדים, צוחק. זה מה שמביא אותם. הרגע, אבל אז השוק מה העולם יגיד מה אתם מגושים. אתה לא פחד מה העולם יגיד. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקרוב, להזיז לכיוון הנכון. אבל לא יפריעו. אז אם אנחנו עושים את זה משהו, אז הם... יש שאלה, נניח שהם אומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד, לא פחדתי להתאבד. לא פחדתי להתאבד עם קליטון, לא פחדתי להתאבד עם אופן. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם. שאלו אותי, מה כבר מתקיים העבודה? כן, מה כתוב להדדות? צמצום הנסיעות. אבל איך אתה מצמצם את הנסיעות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הגירה הזאת לגבי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי, אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. איך תגיד? איך תגיד? אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב מקריסטופר, עיניים ולמפה, אותה משנה, שאומר שישראל, ישראל בלבד, היא זו שתגדיר מה הם, את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רוצו את המכתב הזה, אז לא נתתי את הספר חדש. הפסקתי את ישיבת הממשלה, אמרתי, אני לא, אני לא חותם. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ואל הרפ"ט, חתמתי על הסכמה. תגיד לו שעדיף לתת 2% מאשר לתת 100%, וזו הברירה שם עובדת כאן הפרט. נתן לתת 2%, ובזה עצרת את הנסיגה הזאת.